שלום לכולם, אני הולכת ללמד אתכם איך מכינים אוזני המן לפורים. אז אנחנו מתחילים בהכנה. לוקחים אחד מחמאה, מרגרינה אחת. כמובן מי שרוצה לעשות כמות יותר גדולה, שיכפיל את כל החומרים. אני לוקחת חצי כוס שמן, חצי כוס מיץ תפוזים, לוקחת שתי צהוב ביצים, ושתי ביצים שלמות, כתפייה. אני אשים אותם בקמח, לא אשים אותם עם החומרים. אבקת אפייה ושתיים וניל. אבקת אפייה אני שמה עם הקמח. ואצל חצי כוס סוכר. זה כל החומרים של האוזני המן. עכשיו אני אשים אותם במיקסר, יערבב אותם, ואז אני אשים קמח בהדרגה. וחשוב שהמרגרינה תהיה נמסה, לא קשה, כדי שתוכלו לערבב את זה. אני לא מערבבת הרבה זמן, הנה, עכשיו אני מתחילה עם הקמח. שמתי קודם כל כוס ראשונה, אני גירצתי לימון אחד, זה נותן טעם מאוד טוב לאוזני המן. בסך הכל קילו קמח ולימון אחד מגורד. ומפעילים את המיקסר בחזרה. עכשיו הנה, אחרי שערבבתי עם המיקסר, תסתכלו על הבצק, איך הוא רך, ולא צריך להיות קשה, אבל תראו, הבצק ממש טוב. עכשיו אני מורידה את הבצק.
אני מרדדת קצת את הבצק אחרי שהוצאתי אותו מהמיקסר. עכשיו אני אתן לו קצת לנוח ואז אני אערבב את כל המילוי. אתם רואים את הבצק איך הוא טוב ורך. הנה, סתכלו. הנה, אתם רואים את הבצק ממש פריך וטוב ולא קשה בכלל. הנה, עכשיו אני רוצה לשים תמרים למילוי ואז אני אערבב אותם עם פרג וקצת אגוזים מקוצצים. הייתי 4 כפות תמרים מהקופסה ו4 כפות של פרג ושמתי כוס אגוזי מלך מקוצץ. זהו, עכשיו אני יכולה להתחיל להכין את האוזני המן. אני מרדדת אותם. קצת קמח, שזה לא ידבק, ואז אני מרדדת. ולוקחת עיגול עם צורות, ואני... ניקח את הפרג עם כל התמרים והאגוזים ואז אני מתחילה לסגור אותם. כמה שאפשר להדק טוב טוב שלא יפתחו. אחר כך אם נפתחים אז לא, אפשר, הם יפתחו קצת, אבל לא הרבה. הנה. רואים איך אני סוגרת אותם. כמה שאפשר. אז אני אמשיך את כל התבנית, אחרי זה שאני יוציא אותה, יכניס אותם לתנור ויוציא אותם, אז אני אראה לכם בדיוק איך הם. על 160 מעלות חום. עכשיו אני מכניסה את התבנית הראשונה. אתם תסתכלו, צריך להדק אותם היטב כמה שאפשר להדק שלא נפתחים.
אוזני המן שלנו מוכנים. עכשיו אנחנו לוקחים סוכר טחון ואני שמה עליהם מפזרת סוכר טחון. שיהיה לכם בתיאבון, תהנו ממנה, ושיהיה לכם פורים שמח בעזרת השם.